שלום וברכה. הקריאה האלוקית לנקוט פעולה מעשית במציאות, לתקן אותה ולא רק לצפות בה מרחוק, היא אחד המסרים המשמעותיים שעולים מהפרשה שלנו. יש רעב, יהיה רעב, אבל אפשר להיערך אליו. זה גם העומק של פתרון החלום של פרעה. יוסף הרי נקרא לפתור חלומות. אמרו שזה אסיר שפותר חלומות, מוצאים אותו מבית הסוהר. יוסף לא מסתפק בפתרון החלום. אחרי 8 פסוקים שבהם הוא מתאר את הפתרון, הוא מוסיף עוד 2 דברים. אחד קצר, והיה לשנות החלום אל פרעה פעמיים, כי נכון הדבר מאים האלוקים וממהר האלוקים לעשותו. והשני, ייעוץ כלכלי. ואתה ירא פרעה איש נבון וחכם, וישיתהו לארץ מצרים, להפקיד פקידים על הארץ, לאסוף את כל האוכל משבע השנים הטובות. יש פתרון, אפשר לטפל בו. לכאורה עולה השאלה, איך יוסף מעז בכלל לעץ עצות? אמור לך לפתור חלומות, תפתור את החלום. אתה לא יועץ של המלך, אתה לא איזה כלכלן מדופלם, אתה אסיר, היית לפני כן עבד, תפתור את החלום ושב בשקט. אפשר לענות על זה, שיוסף אמר מההתחלה, זה לא אני, זה הקדוש ברוך הוא. בלעדיי, אלוקים יענה את שלום פרעה. וכשהקדוש ברוך הוא מדבר, הוא אומר מה שהוא רוצה. להבדיל, כמו אצל בלעם. אחרי שהוא ברך את עם ישראל ולא קילל אותו, הייתה לו עוד תוספת. ואתה לך יצחה את אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. מה, כשהקדוש ברוך הוא מדבר, הוא יכול גם לתת עצות. זה נאומים, זה מוסר, הכל יהיה שם. וזה מה שאומר יוסף, זה לא אני. אבל אפשר לנות על זה יותר בעומק. ואתה ירא פרעה איש נבון וחכם, וישיתהו על ארץ מצרים, זה חלק מפתרון החלום. כי השאלה בחלום היא לא רק, מה חלמתי, ולא רק מה המסר בכך שזה פעמיים, אלא גם למה חלמתי את זה בעצם? מה הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לי כשהוא שולח לי חלום כזה? ואז התשובה היא, יש חלום, זה הפירוש שלו, וזאת הדרישה העולה ממנו. לנקוט פעולה מעשית, לא לקבל את הרעב כגזירה שאין מה לעשות איתה. זאת אחת הסיבות שפרעה לא קיבל את העצות של החרטומים, את הפתרונות של החרטומים. הרי רש"י מביא את המדרש, ואין פתור אותם לפרעה. הם הציעו פתרונות, אבל זה לא נשמע לפרעה כפתרון ראוי. אמרו לו, 7 בנות אתה מוליד, 7 בנות אתה קובר. מה אני אמור לעשות עם זה? שואל את עצמו פרעה. איזה מין אמירה זאת? אבל כשאומרים לו, יהיה שובע, יהיה רעב, יש לך איך להשפיע על זה, אז הוא מבין. אתה מבין שיש פה שליחות אלוקית, ולא רק דיווח מהעתיד הבלתי ניתן להשפעה. התפיסה הזאת אצל אומות העולם, אנחנו רואים אותה גם במסכת בבא בתרא, בשאלה של תורנוסופוס לרבי עקיבא. אם השם אלוקיכם אוהב עניים הוא, מפני מה אינו מפרנסם? הקדוש ברוך הוא שהם יהיו רעבים. מה אתם מתערבים? והתשובה, עונה לו רבי עקיבא, כדי שנזכה בהם אנחנו. זאת השליחות שלנו בעולם. הקדוש ברוך הוא יוצר מציאות, והוא מצפה מהאדם לפעול במציאות הזאת, לתקן אותה, לעשות אותה טובה יותר. זה בכלל העומק של כל העמידה של עם ישראל בעולם, כמו שאומר המהר"ל בנצח ישראל פרק ב', זו גם השאלה של תורנוסופוס על רבי עקיבא, על ברית המילה, מה יותר מתוקן, מעשה שמיים ומעשה האדם, ותשובת רבי עקיבא, מה נראה לך יותר טוב, חיטים או לחמניות? הקדוש ברוך הוא יוצר מציאות בעולם, תפקידנו לתקן אותה, להוביל אותה הלאה. המסר הזה כשהוא עולה מהפרשה, הוא קריאה אלוקית, וצריך להקשיב לה. אדם פועל בעולם, אדם פועל במציאות, הקדוש ברוך הוא יוצר מציאות, והיא ממתינה לנו שנתקן אותה הלאה. אנחנו עומדים בפני תקופה שעם ישראל נדרש לפעולה מעשית, וצריך להבין, זה חלק מהאתגרים שהקדוש ברוך הוא מציב לאדם בעולם, הוא מציב לעם ישראל בעולם. והקריאה הזאת היא לא הקריאה הפרטית שלנו, היא קריאה לעולם כולו. העולם כולו יכול לתקן את המציאות, לא לקבל את המציאות הפקומה כגזירת גורל, אלא כאתגר אלוקי שניתן להשפיע עליו. שבת שלום ומבורך.